טוב, אז לא מראה לרכב עם יד אחת ולא בטיחותי. אנחנו נרכב בשתי ידיים. 10 קילומטר אחרינו, 8 לפנינו. יחד זה חי, חבר'ה. 1 קילומטר על רגל וחצי, יתושים מסביב. ראינו ציפורים, צקצקים, לוטראות. עכשיו אנחנו בשדות כפר מסריק. הופה, טרקטורון מקדימה, כדי שהוא יזוז, יפנה את הדרך. יאנו, תראו, לאט, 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 לאט. תודה. אופי, ניתן כבוד. לא יוכלו את האבק, אבל שבילו מעלה אבק. האבק יחס את העיניים, זה לא קל בכלל. נעבור למסלול השמאלי, עוד אבק קצת. אנחנו הולכים לראות עכשיו מה המצב הנמפאות. אני בדרך לשמורת הנמפאות. בואו נראה אם יש סיכוי למשהו. דמה פה מאוד מאוד הדעתעת. תוריד הילוך ועלייה. בואו נראה אם הרגל שתעלה את העלייה, לא בטוח. אם לא נלך ברגל, רק בינתיים עולים. לא פשוט, לא פשוט, אבל עלינו. עכשיו אני רוכב בין הברקנים לחרדלים. וואו, לחרציות. לא פשוט בכלל. אנחנו מרשיב, לא בגלל הרוח. אנחנו רוכבים ונהנים, רגע חריץ. וואו, איה. טוב. זה בינתיים אפשר לחשוב על הלוגו לאופן נעים. לא מצאים פה קאבוי ולא קארבוי. בייק בוי. יפה. בייק בוי. בעזרת השם נפתח את העונה. לא נוותר. נרכב, נרכב, נרכב. כל עוד אפשר נרכב. אופה, עכשיו יש לנו ג'אג'ויים. תראו מה זה נראה. אופה. עליות וירידות, לא, לא לחליק. היום כבר ראיתי נחש בדרך, ראיתי לוטרה במים, עכשיו אנחנו נראות נמפאות. תראו לי וידאו אחרים התיאורים.